מים קשים. סמינריון. קשה לנו, פחד ניסיון. Meine Mutter und mein Vater, die sind zwar nette Leid, gibt's irgendwas zum Feiern? Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. מה נשמע חברים? אנחנו כאן במחנה הרועה. מה מחנה הרועה? לא יודע מה עבר עליי, הייתי קצת מבולבל. אבל ניתן לפרסקי לעשות את ההקדמה שלו, ואני אראה כמה היילייטס מהסמינריון שלכם, וגם שמתי לב שכל פעם שיש ולוג, כשאני רואה אותו, אני בזקט. סתם נקודה מוזרה קצת, חייב להגיד. משהו בעריכה של הוולוגים האלה גורם לי לעשות בזקט. קיצר כן. נתראה. זה... אני בלוג צערים. מה זה? בלוג צערים! חבר'ה, קצת לא הצליחה, לפחות בינתיים, מה אתה אומר, ישי צדיק? אבל... במבה של נאפה. זה עוד אותה עם זה. זוכרים ש... מה אתה אומר? זוכרים שהלכנו עם הסככה? טוב. יש לי חברים. תן כמה מילים. קח במבה. ספר לזה, ספר טלוויזיה, מה אתה עושה? אנחנו מקימים משהו מהבית של ריחן. זה מה שאנחנו עושים בעצם. חבר'ה, נקרא הרצאה. תשמע, אתה מצלמה אנושית. בלג'יק. אני עושה טוב. וואו אחי, זה קרה מול עיניי. כבר. מה יש לך לומר? Around me are familiar faces. עד עכשיו חר הרצח. בנות, אתם נאבדתם? לא, זה לא מצווה. Flamingos. איי, באתי שצף סיגמה סטידיאל. כל בס גברי. מה קורה חברים? מה המצב? יום שני בסמינריון. די! אבל שזורק חוטף מכות, שומעים? יאללה, כולם משלז. וואו. גם בקר! אתה לא בתחת! וואו. גם בקר! אנחנו פה קוצים. איזה חבר'ה, היידה. הלאה. מה יש לך לומר שם? וואלה, מה אני אגיד לך?
חיים הטובים. עד עכשיו חרא רצח. ברוך השם. חבר'ה, הגענו לקורונה. יוצר, שובה. יוצרים בתים, אחי. אנחנו כמו ההודים האלה, אנחנו כמו ההודים האלה. חבר'ה, בינתיים חיכינו 4 שעות להסעה. 4 שעות. אלרועי, מה יש לך לומר, אחי? בושה וחרפה, פיסטיון. רוצה להזכיר פה מישהי. יש כאן מישהי שאתם צריכים לפגוש. אין ולוג מתחרה. רק אומר שהארסל של אלרן פה קצת מזכיר את הארסל שלי. כדאי שהוא יישן בעין פתוחה היום. זה מטורף. חשיפה של נאווה. הוולוג הישראלי. Everybody was kung fu fighting. חבר'ה, אני רוצה לשמוע אתכם. טרם טרם, מבט אחד לנאווה, אבל מבט ראשון, בשביל לצאת עם נאווה, אתה צריך לדעת איך לבזול. אישון אחד ימינה, אישון אחד לשמאל, בשביל לצאת עם נאווה, אתה צריך לדעת איך לבזול. כוח הסתם, נמצא שבע שרצאים שעמדה אבותינו לאבותינו ולנו. חבר'ה, יש עוד נאווה שם למעלה, רואים את זה כולם מחייך. דענו לכלותנו מפזר את אהבת חינם. דענו לכלותנו. אנחנו בעיצומו של מבצע במהלך שאנחנו בהשוואת פה. הם מעלים פה את נאווה. זה נדב שם וזוהר מעלים. עכשיו נאווה מסתובבת פה ברחבי פשוטי העם. חבר'ה, תראו איזה סטאפ. אללה! וואו! איזה מחנה! עד עכשיו חרא רצח. ושקרת מה שהיה בינינו ככה היי, היי, היי. חבר'ה, אנחנו, כמו שאתם יודעים, צבענו את השיער. לא, הוא נפל! שיער הזקה. כל התמונות. חבר'ה, אנחנו משתדרגים, תסתכלו מה זוהר ופרסקי הביאו. יש לנו ציידנית, רגע, צלם. גר, באתי עד קרח במחנה שערים. Ay, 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 ay. Oh my God! Dala tu cuerpo alegría. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. חבר'ה, הולך להיות פה רציני ממש. שמים מיקרופונים וזה... וואט? יש לנו מרואיין ראשון. אתה נהנה בסיירים? מה? אתה נהנה בסיירים? וואלה, מטורף. המצב שכרגע אנחנו עוזבים כנראה. עוזבים? רם עוזבים? הם היו עצמנים עלינו ממש. טוענים שהרבצנו לברזיל. הלב שלנו איתך. תודה רבה, אחי. הכל בסדר, יול! יש לנו כאן קונספירציה של מה שקורה בדיוק. זה נשמע קצת חשוד, אני לא אשקר. אני הולך הרבה לצנזר. מה אתה חושב על איפה לנמר? לא, לנמר ממש בחור טוב יפה. לא,
נוהג, לומד נהיגה שלי בשביל. האמת, אתה נהג בשביל. איפה חלו? תקשיב, זה לא יהיה דבר כזה. חיים בסרט. מה את חושבת על לפי הנמרי? טוב חברים, עם מי אנחנו פה? אהלן, קוראים לי נתנאל. מה אתה חושב על מה שקורה פה עכשיו? נראה לך הגיוני? וואלה, אנחנו פה בסוף היום הרביעי למחנה. היה יומיים התחלה של סמינריון, ואחר כך עוד יומיים של מחנה. ימים קשוחים, חמים, אבל נהנינו, היה לנו נורא כיף, ווואלה, אנחנו במקום טוב. וואלה חזק, אבל לא אמרת לי מה אתה חושב על מה שקורה עכשיו. שמעיפים 50 ילדים על זה שהם עשו מורלים באמצע מקום. וואלה, זה מה שהם עשו? טוב, חברים, אנחנו פה עם... יעל, מאיפה את? רמה. וואלה, ומה, איך בינתיים לך? לא זורם. מה את חושבת מה שקורה פה? נראה לך הגיוני, מעיפים שבט שלם על כלום? אחלה, זורם. אבל בגדול לא אוהבים את רמה. לא, אבל רמה זה חלק מודיעין, והיא שייגה במודיעין, אז זה בעיה. כן. לא, הם סתם חרות, הם מעיפים את כולם על דברים. גם על האבוקות העיפו את צור הדסה. הם יחזרו לפני הסוף. איזה חתיכת בושה. צריכים לטפל בזה ומהר, זה לא הגיוני. מה את אומרת, איך אפשר לטפל בזה? לא יודע, מעיפים את רמה. טוב, מסר לעם ישראל. כן. מסר לעם ישראל. תהיו טובים, אל תתחילו מורלים בהצגות. מה אתה אומר על הנושא? מדהים, המצב מדהים. חבר'ה, מטורף מה שקורה פה. יש כאן מרד מטורף. אתה הראש, אתה אשם. אתה הראש, אתה אשם. פרסקי רוב! לא! לא, ממש, באתי של העיר לבוש כל יום חברים, נשבר לי הרגל זהו, יאיר שפך עליי, על הגבס 4 פעמים גבינה לבנה הוא שפך עליי 4 פעמים גבינה לבנה הוא שפך עליי, אני באמת יאללה, אתלם שנייה, אני רוצה לשים על עצמי משהו, שנייה, לא, זה מה שאמרתי יפה, חכם תעתום את הכתף האחרונית זה מה שקורה עברת עליו שיער אני לבן בשיער והוא לבן בפנים שכחתי להזכיר את זה, כמו שאתם רואים, נדב ויאיר הצטרפו אלינו לשבט, ברוכים הבאים. מה זה? טעים לך? מישהו יכול להביא לי מלפפון? איך, אל תאכל את זה בפה. איך, לא. אנחנו פה, מחנה בני עקיבא סיירים. הגענו בגישה משחירה, אבל אנחנו לא ידענו עד כמה זה יהיה כל כך. באמת, תדעו לכם מהמאזינים האלה מתחוקים. צלם אותו מחרסן. חרסום, קל. הייתה יום השכמה ב8:30. רגע, איזה שנת? אני 9 חרבונים. רגע, למי אכפת? חרבון וחצי. מה זה חצי? נתת חץ. אוקיי. הוא יקי. 2 hours later. איבאלה! חבר'ה, אתם מפילים אותי! תרים לצפיים! יאללה. אני אלוף העולם! אוזגון של כולם חבר'ה! איזה גברים! שם איך הייתי מאושר
טוב, שבט שעקר ואהוב. תראו, זה המדריך שלי, והוא נתן לי מכות. לא, אתה הכי גרם. דיברנו. לא, דדר לו. זה דם שהוריד לי מאף, תסתכלו. כן, הורדתי לך בכוח. תסתכלו, הוא נתן לי גרוף בגר. תיזהר ממני חוצפן. תסתכלו, בגללו יש לי דם מאף. בגללו הוא לא מפסיק לתת לי מכות, בריון. הוא מתבריין עליי. הוא גם קורא בבושקי. ימין, שמאל. וואו, מטלין, כל הכבוד על הלימוד. איך היה? הוא לחרבן. לחרבן. אמינה, שיהיה. אני לא לבד. This my shit. All the girls stomp your feet like this.